Jamie Katz, troisième année de la lecture triennale, petite montée pour Office Kescher. Donc nous sommes dans la Genèse au chapitre 43 et on commence au verset 16. Vayahar Yosef itam et Binyamin, vayomer l'asher al beto, ave et ha'anashim habaita. ותבואך תאבך, ואכן כי איתי יאכלו האנשים בצהריים. ויעש האיש כאשר אמר יוסף, ויבא האיש את האנשים בית היוסף. ויראו האנשים כי הובאו בית יוסף, ויאמרו על דבר הכסף השב באמתחותינו בתחילה. אנחנו מובאים להתגולל עלינו ולהתנפל עלינו ולקחת אותנו בדים ואת חמורנו. דוזיאם מונטה הפרטיר דו ורסה דיזנף. ויקשו אל האיש אשר על בית יוסף, וידברו אליו פתח הבית, ויאמרו בי אדוני, ירוד ירדנו בתחילה לשבור אוכל, ויהי כיוונו אל המלון, ונפתחה את אמתחותינו, והנה כסף איש בפי אמתחתו, כספנו במשקולו, וננשב אותו בידינו. וכסף אחר הורדנו וידינו לשבור אוכל, לא ידענו מי שם כספנו באמתחותינו. Troisième montée à partir du verset 23. ויאמר שלום לכם אל תיראו אלוהיכם ואלוהי אביכם נתן לכם מטמון באמתחותיכם, כספיכם בא אליי, ויוצא עליהם את שמעון, ויבא האיש את הנשים בית יוסף, ויתן מים, וירחצו רגליהם, ויתן מספו לחמוריהם, ויכינו את המנחה עד בו יוסף בצהריים, כי שמעו, כי שם יאכלו לכם. Quatrième montée à partir du verset 26. ויבוא יוסף הביתה, ויביאו לו את המנחה אשר בידם הביתה, וישתחוו לו ארצה, וישאל להם לשלום, ויאמר השלום, אביכם הזקן אשר אמרתם, העודנו חי, ויאמרו שלום, לעבדך לאבינו, עודנו חי, ויקדו וישתחוו, וישא עיניו, וירא את בנימין אחיו בן אמו, ויאמר הזה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי, ויאמר אלוהים יוכנך בני. Cinquième montée à partir du verset 30. ויאמר יוסף כי נכמרו רחמיו אל אחיו
ויבקש לבכות, ויבוא החדרה, ויפק שמה, וירחץ פניו, ויצא, ויצא, ויתאפק, ויאמר, שימו לכם, וישימו לו לבדו ולהם לבדם, ולמצרים האוכלים איתו לבדם, כי לא יאכלון המצרים לאכול את העברים לחם, כי תועבה היא למצרים, וישבו לפניו הבכור כבחורתו, והצעיר כצעירתו, ויצמאו אנשים איש אל רעהו, וישא מסות מאת פניו עליהם, ותרב מסעת בנימין ממסעות כולם חמש ידות, וישתו וישקרו עמו. Sixième montée à partir du verset 1, on est donc passé au chapitre 44. Vaitzav et asher al beto lemor male et amtechot hanashim ochel ka'asher yuchelun set vesim kesef ish befi amtachto ואת גבי, גבי הכסף, תשים בפי המתחת הקטון, ואת כסף שברו ויעס, כדבר יוסף אשר דיבר הבוקר אור, והנשים שולחו המה וחמוריהם.